בפרשת חיי שרה מובא, כתוב, השליחות של אברהם אבינו שלח את אליעזר לחרן להביא אישה ליצחק. וכתוב שלאליעזר הייתה שאלה גדולה מאוד. מה אברהם אבינו שולח אותי להביא אישה מחרן? מדוע היה לו קושייה גדולה על זה? חרן היה מקום מרכז התומה בעולם בדורות של אברהם אבינו. והוא שולח אותו לבית לבן. בית לבן היה המרכז התומה של חרן. זאת אומרת שזה היה בית מלא עבודה זרה, כישופים ועוד הרבה מאוד תומות, אומרים חז"ל, היה בבית הזה. אליעזר מתקשה. מדוע אברהם אבינו שולח אותי למקום הזה? הרי לי יש בת ששרה אמנו גידלה אותה מהרגע שהיא נולדה. היא למדה בבית ספר שנקרא אוהל שרה. באוהל שרה אמיתי היא למדה. באמת היא למדה באוהל של שרה. והבת שלי בחורה כל כך טובה ומחונכת. ללכת להביא אישה ליצחק מהמקום הכי טמא בעולם, מאחד מהבתים הכי הכי מקולקלים בעולם, על מה ולמה? לאליעזר היה קושייה גדולה מאוד על אברהם אבינו בנקודה הזאת. וכתוב בספרים שאליעזר ביטל את השכל שלו לגמרי. הוא אמר, אני משרת את אברהם, אני תלמיד של אברהם, אני משמש אותו. אברהם זה הצדיק, לא אני הצדיק, אברהם זה הצדיק. ברגע שאליעזר ביטל את שכלו לגמרי לאברהם אבינו, זכה להגיע למדרגות כל כך גדולות, אומרים חז"ל, הוא זכה להיכנס בגופו לגן עדן. אליעזר עבד אברהם לא מת, הוא נכנס בגופו לגן עדן. מכאן אנחנו לומדים שכשאנחנו שומעים בכל הצדיקים האמיתיים, בעצות שלהם, בדעת שלהם, בתורה שלהם, אין דבר יותר גדול מזה לזכך את האדם ולהכין אותו לתיקון השלם שלו ולחיי העולם הבא. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.